ברוכים הבאים לעוד סרטון בערוץ שלי, אותו Excel AI for All. הערוץ שילמד אתכם לבצע אוטומציות באקסל באמצעות שימוש בכלים כמו VBA ופייתון בשילוב AI, מבלי לדעת לתכנת שורת קוד אחת. אז ברוכים הבאים לפרק האחרון בסדרת הפרקטיקה שלנו, לבניית כלי ליצירה וניתוח דוחות גנריים ממערכות שונות. זה הפרק השביעי והאחרון שלנו בסדרה. בפרק זה אנחנו נתכלל את כל השלבים ואת כל העבודה שעשינו עד כה. אנחנו גם כמובן ניגע בשלבים נוספים מאוד מאוד קטנים וטכניים שלא נגענו בהם בסרטונים הקודמים, שזה בעצם כל הנושא של הגדרת קובץ הפעלה. כלומר, לקחת סקריפט של פייתון, להגדיר אותו כקובץ batch, קובץ הפעלה, ובעצם להריץ אותו בתא סקייג'ולר של Windows, ואז בעצם אנחנו יכולים לתזמן את הקוד שירוץ בימים ובשעות מסוימות, על מנת שנוכל בעצם לשלוח את זה במיילים לנמענים מסוימים בזמנים שאנחנו בעצם נרצה להגדיר. אז אנחנו ניגע ממש בכל הדברים האלה, גם כמובן איך מוצאים סיסמת אפליקציה, ממש ניגע בכל הדברים, אפילו גם נסביר מה אנחנו צריכים על מנת לבנות כלי כזה או כלים אחרים בפייתון. אנחנו ניגע בכל הנושא הזה של התקנת הסביבת עבודה של פייתון, התקנת הספריות, ממש נעבור באופן זריז את כל הדברים האלה. שני דברים, לפני שאנחנו נתחיל, אני רוצה בעצם, דבר ראשון, להגיד לכם שכפי שהבטחתי לכם, בסוף סיום סדרת הסרטונים הזה, אני בעצם הולך להעלות לכם את כל החומרים באופן מסודר, את הקוד, את קבצי המקור, את כל הכישורים הרלוונטיים להתקנות, אם זה התקנות של סביבת עבודה, פייתון, כישורים מהאינטרנט, סרטוני הדרכה ביוטיוב, כל החומרים הרלוונטיים שקשורים לסדרת הסרטונים, אני אשלח לכם באופן מרוכז, תוכלו לראות את זה כאן למטה בתיאור הסרטון, אני אנסה אולי להוסיף את זה גם לסרטון הראשון בפלייליסט, נראה, אבל אני שם את זה בכוונה בסרטון האחרון, ככה אנחנו נעשה בכל כלי שנבנה, אנחנו נבנה כלי, נציג אותו, וכשנסיים את סדרת הסרטונים באותו עניין, אני אעלה את כל התכנים הרלוונטיים, כדי שאתם תוכלו בעצמכם לקחת אותם, לתרגל אותם, לחוש אותם, ולעשות את ההתאמות הנדרשות לכלים ולעבודה שלכם. אז זה בעצם הדבר ראשון שרציתי לדבר עליו. דבר שני שרציתי לגעת בו, זה כל הנושא התמיכה בי בערוץ. אני רוצה לבקש מכם, בקשה אישית שלי, כל מי שצופה בתכנים, נהנה מהם עד עכשיו, משכיל מהם, לומד מהם, אני מבקש חבר'ה, תעשו share, תעשו שיתוף, תעשו subscribe, תעשו מנוי, תעשו לייק לערוץ. על פי תוצאות סטטיסטיות של יוטיוב, רק 23% מהצופים בערוץ הם באמת רשומים ומנויים, אז באמת אני מבקש מכל מי שצופה בתכנים, תעשו עכשיו רישום למנוי, תעשו לייק, תגיבו, אם יש לכם שאלות, מענות, ביקורות, אם יש לכם רעיונות לכלים נוספים, אתם רוצים לקבל תכנים נוספים בתחום הזה, אולי דברים שלא נגעתי בהם, אולי דברים שלא הסברתי טוב, אתם מוזמנים ליצור איתי בכל אמצעי התקשורת, בכל רשתות החברתיות, אני פתוח וזמין באמת לכולם, יכולים לפנות אליי בפייסבוק, בלינקדאין, ביוטיוב, במייל, בכל דרך שתרצו לפנות אליי, לכם מוזמנים. ובאמת, התמיכה שלכם היא מאוד מאוד קריטית וחשובה. כל הערוץ הזה קם ללא מטרת רווח, אני עושה את זה בזמני הפנוי, לרוב בשעות הלילה, בין הבקבוק הראשון לבקבוק השני של הילדה. אני עושה את זה נטו עבורכם, כדי באמת ליצור תוכן רלוונטי, תוכן פרקטי, תוכן באמת שאפשר ממש להפיק ממנו מיטב של כלים, וגם לתת לכם באמת את השנקל שלי על הנושא של חשיבה תהליכית, הבנה עסקית, איך בונים כלים בצורה נכונה באמת ומקצועית. וכל תמיכה שלכם פשוט תעזור לי למקד את התכנים שלי יותר, ובאמת תראה לי שאני בדרך הנכונה. אז כדי שאני אקבל את הבוסט ואת המוטיבציה, אני צריך אתכם איתי. חבר'ה, ממש זה רק לעשות רישום, קליק קטן, לייק, תגובה. אתם לא מבינים, אולי זה משהו ממש, ממש קטן עבורכם, מבחינתי כל דבר כזה משמעותי פי מיליון. אז זה בעצם ככה הדברים שרציתי לעשות לפני הסקירה. או, דבר שלישי נוסף, אבל אנחנו ניגע בזה במהלך הסרטון עצמו, או שאולי נפצל את זה לסרטון נוסף, נראה. זה בעצם, עלו מספר שאלות, ואנשים שפנו אליי באמת בעניין הזה של הכלי, ושאלו אותי שאלה מאוד פרקטית, אמרו לי, כאילו, גיא, תשמע, אתה בנית פה כלי יפה,
נחמד, שמנתח דוחות גנריים ממערכות, אבל רגע, אנחנו היום מכירים שבהרבה ארגונים יש כלי BI שמנתבים כל מיני דאטה ודוחות מכל מיני מערכות מידע שונות מסוימות, ERP, SAP, Oracle, לא משנה עם מה אתם עובדים, ובעצם מנתב אותם לאיזשהו דאטאבייס, ויש איזה כלי BI שמנתח את הכל, כמו Power BI, Tableau, ClickSense, כלים של Oracle, BO וכולי. אז מה הערך מוסף בכלי שלך? אז אני עונה על השאלה הזאת, אולי נפצל את זה לשני סרטונים, או בסרטון הזה, נראה. אולי אני באמת נעשה את זה סרטון שלם, כי זה באמת ממש משהו שכדאי באמת לדון בו. אולי נוסיף אותו אפילו בפרק המבואות שלנו. אז אני אענה על השאלה הזאת, אל תדאגו. וכמובן, ספוילר, יש ערך מוסף מאוד גדול דווקא ביצירה של כלים כאלה דינמיים, ואני אגע בהם, כמובן יש גם חסרונות. וזהו, אז בואו נתחיל את הסרטון שלנו להיום. אז ככה, אוקיי. אז פה בעצם עשיתי פה איזשהו סוג ממש של תכלול וסיכום של כל בעצם, של כל התהליך שלנו. אז בעצם יש את התהליך הראשוני שבו עשינו את האפיון הראשוני שאמרנו, שזה ההתחלה, זה עוד לא בנייה של הקוד והפרומפט עצמו, אבל עשינו איזשהו אפיון התחלתי, וברגע שבנינו את כל הדברים והתחלנו לבנות את הקוד, אז בעצם הוא עשה את הדברים הבאים. הוא בעצם עשה איזושהי סריקה של הקבצים, עשה איזשהו זיהוי וסיווג שלהם לפי הסוגים של הדוחות שהגדרנו. אני הגדרתי דוחות של מכירות, של מלאי וכולי, אתם יכולים כמובן להגדיר איזה דוחות שאתם רוצים, איזה סוגים של ניתוחים שאתם רוצים, לאחר שבעצם הוא סרק את הדוחות, הכלי, לאחר שהוא סרק את הדוחות, זיהה אותם, הוא עשה להם איזה סוג של אנליזה מסוימת, יצר pivot tables. אגב, נקודה אחת שאפשר לעשות פה, אגב, לפני ולהוסיף לכלי, זה אם הדוחות לצורך העניין מגיעים בצורה לא הכי טובה, אפשר לעשות להם איזשהו דאטה מיינינג, איזה קריאת נתונים ראשונית, איזה טיוב נתונים, אז אפשר גם להכניס את זה כמובן לקוד, שיעשה איזשהו מניפולציה לנתונים במידה, ואולי יש איזושהי בעיה בדוחות, אולי התאריך לא מוגדר בצורה נכונה, אולי יש עמודות ושורות שהן ריקות וזה יכול ליצור איזושהי בעיה מסוימת, אז כמובן שאפשר הכל להוסיף לתוך הקוד, וצריך פשוט להגדיר את זה מראש בפרומפט בצורה נכונה. אז אחרי שאנחנו עושים איזושהי אנליזה ויוצרים איזה pivot tables, אז יש פה בעצם לאחר מכן יצירה של דשבורדים, וכמובן בסוף אנחנו עושים איזשהו דשבורד כולל לכלל הדוחות, יש פה איזו אגרגציה שכוללת לנו ממש את כל הדוחות, כל העולמות, דשבורד שלם שממש נותן לנו תמונת מצב של הכל. אנחנו בסוף יוצרים גם איזה קבצי לוג, שככה יתעדו לנו את השליחה של הדוחות, באופן מתוזמן, שנדע באמת שהדוחות ישלחו בהצלחה, שאין איתם איזושהי בעיה, זה המעקב שלנו בעצם. ובסופו של דבר אנחנו שולחים את המייל באופן מתוזמן, וככה סיימנו בעצם את התהליך. פה אנחנו יכולים לראות את זה בעצם ב-high level, והאייקונים שיש לנו פה למטה בעצם סוג של מדמים לנו כלים נוספים שאנחנו צריכים להגדיר על מנת שהקוד ירוץ. כלומר, לא מספיק לנו להתקין סביבת עבודה של פייתון וספריות וכולי, אנחנו גם צריכים בעצם גם לדאוג לבצע כמה דברים. דבר ראשון זה בעצם לבצע לקחת ולקבל סיסמת אפליקציה מגוגל. הסברנו את זה בסרטונים שעברו, כאשר אנחנו רוצים לגשת לג'ימייל, או בכללי, לאוטלוק, או לא משנה לאיזשהו מקור, לא דרך המשתמש והיוזר הרגיל שלנו, אלא דרך סקריפט, כלומר לא דרך איזה יוזר אנושי, אלא דרך איזה סקריפט שמדבר איתו, אז צריך לקבל סיסמת אפליקציה. אנחנו נראה איך עושים את זה. לאחר מכן אנחנו נגדיל קובץ batch, אוקיי? אנחנו נגדיר את הסקריפט של הפייתון כקובץ batch, נשמור אותו בנתיב מסוים שנבחר מראש, אנחנו נתקין את התוכנה של נוטפד אם אין לכם, נוטפד פלוס, על מנת שנוכל בעצם לשמור את הפקודה של הבאץ' באותו, באמת עם הסיומת הזאת, סיומת בת, ולאחר מכן אנחנו נגדיר זאת בטאסק סקייג'ולר, אנחנו כמובן